מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי קדימה. שמתי את החרטות, שמתי את מה שאמרת לשים, יש פה את הדבר הזה, הפאק אוף הזה, זה קטלני רצח, תראה, זה מפות קטנות קטנות, עם קצת אנשים, הפעם ממש קטנה, שזה נראה לי קטלני רצח, שמתי את הדבר הזה כביכול, זה אמור לעזור לי לשמור עליהם מאחורה, לשמור עליהם מאחורה שאף אחד לא ייתן לי את הכדורים בגב ודברים כאלה, שמתי לו את זה, של דגל ישראל. זהו קדימה, אני לוקח את זה, יאללה. איפה המפה? יותר מדי למטה, פרצוף שלך יותר מדי למטה, כך. יאללה, זה המפות קטנות כביכול. זה המפות הקטנות. מה, אני לבד? אה, לא, יש עוד אחד. זה המפות הקטנות. לא רואים כלום, הכלב, תראה על הדבר הזה. רגע, רגע, רגע. איך אני מחליף? שלי, שלי, שקט, שקט. רגע, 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 פעם ראשונה, איי, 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 איי. פעם ראשונה, חכה שנייה, תן לי רגע. אגודה שעוד לא תפס את זה, את האקשן, חכה שנייה. בוא, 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 בוא. עם ההתנה זה מזמן שיש לך 30 כדורים. זה מציג שיש לך 30 כדורים. זה מציק, בוא נעשה את בז עם הקפוצ'ון הלבן הזה, חמור פחד. הנשק הזה גרוע תכלס. הנשק הזה תכלס גרוע רצח. הדבר הזה שיש לי מאחורה של הצו נינג'ה זה לא עוזר את האמת. זה רק עוזר מי שבא מאחוריי. ואני הרוב נלחם פה עם חבר'ה שבאים מקדימה, לא מאחורה. הנשק הזה מעפן. זה בטוח. איך אוהב להתכופף? איך אוהב לעשות את הכיפופים האלה? הנשק הזה בכלל לא מוצא חן בעיניי, האמת. זה אני, זה אני, מה אתה יורה? מה אתה יורה? מה אתה אומר? מה אתה אומר? מה אתה אומר? איך הוא אוהב להתכופף? זה משגע אותי, איזה טבא זה. איך הוא אוהב לעשות את הכיפופים האלה, יאללה. איך הוא אוהב לעשות את הכיפופים, זה מטורף. מי משתגע פה? רגע, רגע, לא לראות. הנשק הזה גרוע, הנשק הזה לא טוב כי הוא עולה למעלה. וגם יש לו פאקינג 30 כדורים. וגם הוא בקושי רץ.
הנה החמור הזה. איך אוהב לשכב את ה... לעשות את הכיפוף הזה למטה, זה מטורף. נו הנה, השיריון הזה לא עזר בכלל, הוא בא מאחוריי ופירק אותי. מה השיריון הזה? הוא סתם השיריון הזה מעט אותך נראה לי. איפה? היה פה מישהו. הנה, איך אוהב לשכב, יאללה. בא זה רצח. איך אוהב לעשות את השכיבה הזאת, זה מטורף. איך, הם ננהלו על זה? הם חושבים שהם מקצוענים. חושב שהוא מקצוען שעושה את השכיבה המטומטמת הזאת. רגע, רגע, אחי, רגע, אחי. איפה, הוא פה. בואנה, הדבר הזה שמראה לך פלוס מינוס מאיפה, הנה תראה, הדבר הכתום הזה זה אחלה דבר. אחלה דבר, הופ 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 הופ. אני תבוא מפה עכשיו. הנה, הנה, איי, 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 קלטתי אותו. לא, המגן הזה חרטה ברטה. המגן הזה שיש לי, זה למשל, זה כאילו, זה חרטה ברטה. זה שמאחורה. הנה, זה לא עוזר המגן, לא, המגן הזה חרטה, אני מוריד אותו. אין בו שום תועלת. אין בו שום תועלת, האמת. אני רוב המשחק, אני עם הפנים אליהם. הנה, מה המגן עזר לי? רוב המשחק אני עם הפנים אליהם, זה לא... המגן הזה ממש לא... לא עושה את העבודה כמו שצריך. זהו, מה קרה? לא הסחת? מה קרה? לא הסחת לעשות את ה... איי, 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 איי. יאי, הנשק הזה לא טוב, אחי, הנשק הזה גרוע. גם המגן המאפן הזה שיש לי מאחוריי, הוא סתם חרטה ברטה, וגם הנשק הזה לא טוב. מה קרה, מה קרה? רגע, רגע. בואנה, הלבן הזה כזה פוזאיסט מסריח, אלוהים ישמור. הוא כזה פוזאיסט מסריח, זה משהו מטורף. הנה, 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 איי, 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 איי. איך הוא יושב, איך הוא יושב, כמו איזה רחבר. זה לא טוב. זה לא טוב כי זה מעט אותי. זה מעט אותי. איזה נשק מסריח זה, אלוהים ישמור. זהו, זהו חביבי. תפסת יותר מדי. יותר מדי קפיצות, הופ. יותר מדי קפיצות. דבר ראשון, המגן הזה חרטה ברטה. זה, אני אומר לך, 100%. הוא לא נותן לי שום הגנה ושום דבר מאחורה. רוב הסיכויים, רוב הפעמים הם באים מקדימה, זה דבר ראשון. הדבר שני, הנשק פשוט מסריח. הנשק שיש לי פה עכשיו, מה ששמו עליו, כל הדברים ששמו עליו, הוא על הפנים. רואה, הוא בקושי יורה. איך הוא אוהב לעשות את השכיבה הזאת? זה מטורף. איך הוא אוהב לעשות את השכיבה הזאת? זה פשוט מטורף. הנשק גרוע, זה דבר ראשון. דבר שני, המגן הוא סתם בזבוז. תראה, אני בקושי רץ.
או שאני בקושי רץ בגלל הנשק, או שאני רץ בקושי בגלל המגן המאפון הזה שיש לי. המגן הזה לא טוב. לא טוב. ממש לא טוב. שיניתי קצת את הנשק, הנשק עכשיו נראה לי קצת צריך להיות יותר טוב. דגל ישראל הכי, הכי קטלני שיש. לקחתי אקדח עוד פעם, החרטה הזה הוא, המגן הזה כביכול זה סתם חרטה ברטה. זה בדוק, 100%. באינפורמציה בטוחה ב-100%, שם המגן הזה חרטה ברטה. אתה רואה, עכשיו אני יכול לרוץ יותר מהר. עכשיו הנשק הרבה יותר טוב. גם הוספתי יותר כדורים. תסתכל, הוא ישר, תראה? זה האנשים, רוב האנשים, 99% מהאנשים עושים את השטויות האלה. מה הקטע לשבת במקום אחד? מה לשבת במקום אחד ולשבת עם הצלף המסריח הזה שלך? אף פעם לא הבנתי את זה, איך אנשים יכולים לשבת שעות עם הצלף המסריח הזה ולחכות שמישהו יבוא. שלי, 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 בסדר, בסדר. Enemy is securing Charlie. We've lost Charlie. מישהו פה יורה. Securing objective Charlie. All objectives secure. Expect counterattacks. זהו, איפה כולם? מישהו רץ פה? עכשיו יש יותר כדורים, שמתי מחסן של 45. זה הרבה יותר טוב מה-30 מאפנים האלה שהיו לפני כן. איפה כולם? ידעי שהוא בדרך הקונטיינר. שוכף שם. מי יורה? We hold all objectives. Keep them secure. מה? מי יורה? לא מתי מי ירה עליו. We've got them on the ground. Hey, back is a bitch. הופ, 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 הופ. שמעתי אותה, שמעתי אותה, יאללה. לא, עכשיו הנשק הרבה יותר טוב, אתה צריך לשים לו כל מיני מטעמים, כל מיני דברים כאלה, להוסיף לו כל מיני דברים שהם יותר טובים, כי מה שהיה לפני כן זה נשק מובנה, שכל מה ששמו עליו על הפנים. יאללה, קדימה, זאתי גם מפה קטלנית, האמת. זאתי גם מפה קטלנית, זה בוורזון יש את המפה הזאת, בוורזון שאתה מת כביכול, שולחים אותך לפה. היא דווקא מקדימה רצח, לא יודע, אני אוהב. מפה קטנה, סבבה, אתה יכול לשחק פה בכיף, בלי, לא יודע מה, לשבור את האצבעות. להתרוצץ פה שנים על גבי שנים? לא באמת, אבל פגעתי בו 50,000 פעם. מי יורה? מי יורה? מי יורה? מלמעלה. משגע אותי האנשים האלה? זה משגע אותי, האנשים האלה שהם ככה יושבים, יכולים לשבת שעות עם הסלף המסריח שלהם? תראה, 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 תראה,
שתיים, אחי, שתיים, שתיים באותו עמדה, שתיים באותו עמדה, יאללה, איזה משועממים. הנשק הזה בעייתי כי אתה עושה את הכוונת, אתה עושה את הכוונת, הוא מסתיר לך חצי מהזה, אתה רואה? יש כאן נשקים שהכוונת שלי ממש בקושי מסתירה לך את, את כל הזווית של הראייה כביכול. מאה כדורים ולא פגעת בו, קטלני רצח. הופ, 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 הופ. שמעתי אותו רץ. מי משחק עם צנף פה במפה של מטר על מטר, יא אהבל? למה שמישהו ירצה לשחק עם צנף במפה כזאת קטנה? מה, אני לא מבין את הקטע, מי ירצה לשחק עם צנף במפה כזאת פצפונת? איפה כולם? עכשיו יבוא מפה אחד. הנה, מה עוזר לו המגן עם המגן מאחורה? אתה רואה, הכוונת שלו קטנה, הכוונת שלו קטנה מסתירה לו קצת מהמפה. אצלי הכוונת הענקית מסתירה חצי מהמפה. תראה על מה אני מדבר איתך, יש את הכוונת הזאת שהיא ממש קטנה, הנה תקן. לא, כוונת קטנה, היא מסתירה לא את כל המפה. וואו וואו וואו. הייתי בטוח שם שיבוא. מי משחק פה עם הצלף? אלוהים ישמור. מי זה הפצוע הזה שמשחק עם הצלף? מי זה הפצוע שמשחק עם... איי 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 איי, רגע רגע, אני מתין, אתה רואה שאני מתין, כלב. מפה קטלנית. אתה מבין? תראה, תסתכל, אתה מבין? אתה מבין? תסתכל, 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 תסתכל. הוא יכול לשכב פה כל המשחק. כל המשחק. הוא יכול לשכב פה כל המשחק, הכלב הזה. כל המשחק. תסתכל, הוא פה בפנים. הנה. גם עשו את הקטע הזה שפתאום אתה רואה את השחקן משחק וכל החרטות האלה.
יאללה, יאללה, תעלה, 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 אופ, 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 אופ. לא יודע מה קרה שם. זהו, בקיצור, שמה, המגן חרת ברת הזה בטוח. אין טעם לשים את המגן. הוא גם מעט אותך, יש את האופציה שאתה מחליף, ריצה מהירה או את המגן. הנה דגל ישראל. הנה דגל ישראל. הנה דגל ישראל. הנה דגל ישראל. קטלני, לפחות יש דגל ישראל. זהו, בקיצור עד לפה. נחכה שיצא משהו חדש. לא יודע, בינתיים אין משהו חדש, אין כלום, שום דבר. נחכה שיצא העונה החדשה וזהו, לא יודע. נשחק שם, זה בטוח. נתראה ויאללה ביי.